איך אני נראית? $1,000,000 כולי קומפלט $1,000,000 חותמת על הצ'ק $1,000,000 $1,000,000 $1,000,000 באתי עם רשת הכל צבע קשת בחוץ אני ככה בשקט בולטת וכולם אמרו ממי איזה טעם מיוחד כמה איזה סטייל משוגע כמה תסתכל ותיקט כמה ממי איך אני נראית? $1,000,000 כולי קומפלט $1,000,000 חותמת על הצ'ק $1,000,000 $1,000,000